הדוכן, חשובה להמשך קיומם. ערב טוב לפרופסור מיכאל קורינלדי. האם אפשר להגיד שהקראים הם יהודים לכל דבר? בוודאי. אין בכלל שאלה. אני מתפלא שאתה מעמיד את הנושא. אני היחיד שמעמיד את הנושא הזה לשאלה? אני חושב, עובדה הם נמצאים בישראל, עלו לפי חוק השבות. יש עוד כתות ועדות שנמצאות בישראל, עלו גם לא יהודיות. באישור הרבנות הראשית לישראל, והם אחינו לכל דבר בעניין. ככה גם חושבים גורמי הדת בישראל? גורמי הדת חושבים שהם יהודים, בהחלט, אלא שמבחינת נושא המעמד האישי יש בעיות מסוימות. יש הבדל בין הזרם האשכנזי לזרם הספרדי. הספרדים, הרבנים הספרדים, בהם גדולי הפוסקים הספרדים, מוכנים לקבל את הרב עובדיה יוסף למשל נתן הכשר מלא כן, מקבל קראי, יהודי קראי, שבא למשל אם הוא רוצה להתחתן עם יהודייה רבנית, אנחנו, זאת אומרת, כדי להבדיל בין הקראים והיהודים, היהדות הנורמטיבית, אומרים אנחנו היהודים הרבניים, והם היהודים הקראיים, ויהודי קראי שבא להתחתן עם יהודייה רבנית, אז אם הוא מקבל הוא בא לפני הרב שמסיע אותו, אומר אני מוכן לקבל עצמי את ההלכה הרבנית, אז אין צורך בגיור. אנחנו נדבר על זה מיד. שלום ליוסף דביר, אתה מייצג כאן הערב את בני העדה, ואני גם רואה שאתה מאוד לא אוהב את השאלות האלה ואת כל החיכוכים, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה מאוד פשוטה. מתנכרים לכם? הייתי אומר קודם כל בשם השם נעשה ונצליח, כך נהוג להגיד אצלנו. ואני רגיל לסוג השאלות האלה, ואני חושב שזה שורש הבעיה. חוסר הידע של האוכלוסייה בישראל, רובה כמובן, או הידע המסולף עלינו, גורם לכך שכמובן יש דעות שונות שהן פוגעות בנו, והבסיס לכל השיתוף פעולה הוא קודם כל הידע. כשמכירים את הקראים מקרוב, הן בשכונה, הן בעבודה, הן בצבא, ובכל מקום אחר, כמובן שהיחס משתנה, ולשמחתי יש הרבה אנשים שמתאמים. חוסר הידע הזה, יוסף, זה גם גורם לניכור כלפיכם? זה לא ניכור, רוב האוכלוסייה לא מתעניינת דתי, לא דתי, קראי, שומרוני, רוב האוכלוסייה בישראל, אבל אלה שמתעניינים באמת, למעשה רואים שבאמת יש בסיס אחר לגמרי ממה שהם למדו בבית הספר או שמעו וקראו בתקשורת. ומה העלבון הזה עם היחס הזה? אני חושב שקודם כל אנחנו מדברים הרבה ונכנסנו לעומק של שאלות כבדות מבלי להגיד מה זה היהודים הקראיים. אנחנו ראינו בכתבה הצגה יפה מאוד של היהדות הקראית ומה היא מסמלת, ובעצם מראה שהם ישראלים לכל דבר, שסך הכל לוקחים את התורה כלשונה. ואני שואל אותך, שמענו פה את היחס הנוקשה כלפי העקרונות שלכם, זה עלבון עבורכם? אתם יכולים להתמודד עם כזה עלבון? אני אמרתי ששורש הבעיה הוא חוסר הידע. הרבה לא יודעים שהקראים לא המציאו דת חדשה, לא המציאו מסורת חדשה, ובטח לא מפלגה חדשה, אלא הם שבו למקורות של עם ישראל בעבר כפי שכל עם ישראל קיימו אותם. זאת לא דת חדשה. אין מנהג מהמנהגים שלנו שהם המצאה קראית נקרא להם. ולכן גם לא צריך לכפות עליכם לשנות את זה. לכן אני אומר, חוסר הידע הוא מה שגורם לאנשים לחשוב. ולצערי הרב צדק בקשר לתיאור של ההשוואה לקראים, מי שכתב את הדברים האלה, מצאתי באנציקלופדיות שכתוב, מי שלא אוכל חמין, חושדים בו שהוא קראי, כופר ועוד כהנה וכהנה. הרב בן דהן, מה הסיכוי שהקראים ייעלמו? אין סיכוי כזה. יש דבר חדש, אולי הרב אלי בן דהן לא יודע אותו, והוא שהיום פעם הקראים לא היו מתחתנים עם הרבנים. החומות העדה היו סגורות. כשחומות העדה היו סגורות וחלק מהרבנים היו הולכים מתחתנים, חלק מהקראים, היהודים הקראים היו פורשים מהעדה ויוצאים החוצה, אז לאט לאט העדה הייתה עלולה לרדת. כן. אבל היום המצב השתנה. הם מגייסים. והעדה החליטה שהם פתוחים לכניסת יהודים רבנים או יהודיות רבניות, ואכן ישנם מספר מסוים של מקרים,
וייתכן מאוד שהתופעה הזאת תלך ותגבר, כיוון שעובדה היא שהרבנים מקשים על אותם קראים שרוצים לצאת מהעדה, אז לכן כנראה זוג מעורב במרכאות, כבר יחשב עדיין לא, יחזור, ילך לעדה הקראית במקום לעדה, כי הם מקבלים אותם בהבנה ובקלות. לסיום, יוסף דביר, אתה גם אמרת לי בשיחה מקדמת שאנחנו לא רק שאנחנו קטנים, אנחנו אפילו גדלים, ואפילו זה, איך אתם מצליחים לשמר את הדת שלכם, את המנהגים שלכם, אצל החבר'ה הצעירים שנמצאים שם? כן, אולי הערה קטנה, אנחנו לא דוחים את התורה שבעל פה על הסף, אנחנו מקבלים אותם כדברי אבותינו הם, ועכשיו לעצם העניין, אני מופתע מיום ליום מהדור הצעיר שמתעמק במסורת אבותיו, וראינו את זה בכתבה, וזה באזור קטן כמו באר שבע, בוודאי בכל חלקי הארץ ההתעניינות היא גדולה, כולל אנשים זרים שמתעניינים בנו, החל מדנמרק וכלה בדרום אפריקה או מקומות אחרים שנוהגים כדרך הקראות מבלי שיהיו קראים. תודה רבה לכם. נגמר זמננו, תודה רבה לכם שהייתם איתנו כאן הערב. אנחנו נגענו רק בקצה המזלג, ולכן אנחנו בטח נעשה